קופסת שימורים תמימה יכולה להיות סכנה אמיתית לחתולי הרחוב. כשאנחנו זורקים את האשפה שלנו אל הפח, לא פעם חתולי הרחוב מחפשים בתוכה את הארוחה הבאה שלהם. לפעמים החתול הרעב דוחף את ראשו אל תוך קופסת השימורים שזרקנו ונתקע בתוכה בלי יכולת לצאת. ביקרנו בצער בעלי חיים ירושלים ושאלנו אם הם מכירים את התופעה. מה אתה יכול לספר לנו על הבעיה של חתולים שנתקעים בקופסאות? אז אני עובד בצער בעלי חיים כבר כמה שנים ואנחנו נותנים להם כל צהריים, ארוחת צהריים של איזה 20 פחיות, ואחרי שהיה לנו פה גם כמה מקרים כבר שראינו שהחתולים דוחפים את הראשים בתוך הפחיות, כי הם רוצים להגיע לסוף של הפחית, לבשר שם, ואז הם נתקע להם הראש, ואז הם לא יודעים לאן לרוץ, ואז הם מתחילים להתקע בכל מיני דברים. ולפני שנתיים ראיתי גם חתול כזה אצלי ברחוב, בקריית מנחם, שנדרס ככה עם פחית בתוך הראש, בגלל שהוא חצה פשוט את הכביש בהשתוללות והוא לא ידע, הוא מצא את המוות שלו. וככה, במקרים שקורים. אז מה עושים? אולי אפשר להגדיל את קוטר הפתח של הקופסה, וככה הראש של החתול לא ייתקע בפנים. לא, זה לא רעיון טוב, כי המפעלים לא יסכימו פתאום לשנות את כל הקופסאות. אבל יש לי רעיון אחר. אולי כל אחד, לפני שהוא זורק את הקופסה לפח, הוא ישים אותה בתוך שקית, ואז החתול לא יוכל להיכנס לתוכה. לא, זה לא רעיון טוב. לחתולים יש ציפורניים, וככה הם יכולים לפתוח את השקית. ואז הראש של החתול ייתקע בתוך הקופסה. יש לי רעיון אחר. אולי כל אחד, לפני שהוא זורק את הקופסה לפח, הוא ימעך אותה, ואז החור שבה לא יהיה מספיק גדול כדי שהראש של החתול ייכנס לתוכה. וואי, זה רעיון מצוין. ככה הפתח של הקופסה יהיה צר מדי, והחתול לא יוכל להכניס את הראש. לזה חתול לא יוכל להיכנס. האם באחת קופסאות השימורים לא מנעת בכל זאת מהחתול הרעב סיכוי למצוא קצת מזון? באמת חשוב שתהיה לחתול דרך אחרת להשיג אוכל. ולכן יש אנשים כמו יוכבד שמשאירים ליד הפח מעט מזון יבש לחתולים על מנת שלא יצטרכו לחטט בפחים.